לא, יונתן, זה נגמר. אתה ביקשת שאני אשים עליו עין, אבל זה הולך למקומות קיצוניים וזה יכול להיגמר רע מאוד. לשים סולר בכלי במקום בנזין? מי עושה דבר כזה? לא, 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 אתה תקשיב לי, אתה. אני לא רוצה את הכסף שלך ואני לא רוצה את המנתח הכי טוב בעולם. לשים עליו עין ולדווח זה משהו אחד, אבל למכור את הערכים שלי? לא תודה. הלו. אתה חייב לאכזב, אה? מה, על מה אתה מדבר? אני לקחתי חצי גמר. חצי גמר בנס, בזכות הבחורה הזאת, עומר. אתה בינתיים ממשיך עם השטויות הרגילות. אבא, אני פה. קורא את עצמי באימונים, על מה אתה מדבר? קורא את עצמך. אולי כמעט חרותי, זה לא בשבילך. אבא, אני אלוף ישראל. אבל כשזה מגיע לאליפות אירופה, לוקה מורטי לוקח אותך בסיבוב. לוקה מורטי? מה, על מה, מה, על מה אתה מדבר? אה, אתה מבולבל. שלוש, זה מתבלבל לי בין סולר לבנזין. ככה חינכתי אותך, תגיד לי. ידעתי. ידעתי שאתה עוד פעם שולח עם רגלים. בגלל שאני לא יכול לסמוך עליך, מייקי. תבין שבעולם שלנו אין דבר כזה אמצע. או שאתה ווינר, או שאתה לוזר. הגיע הזמן שתחליט. אני רוצה פשוט... תחזור הביתה ולסוף את כל האופנועים שלי. מה? מי אתה ומה עשית עם מייקי? אבא שלי, הוא פשוט שולט לי בחיים. מהארץ, בשלט רחוק, ודי כבר, נמאס. אני כוח לזה. הגעת למקום הנכון. עם מומחית לענייני אבות שתלטנים. היי, רבק, אנחנו פה כבר שלושה שבועות, ופעם אחת הוא לא שאל מה שלומי. רק ההיעצות שלך משתפרות, אתה מתאמן מספיק? די, מחיים אישיים? יכול לשכוח. לפחות לא היית צריך לזייף חצי מהחיים שלך בשביל לרכוב. תריף אותי. תגידי, מה את אומרת על זה שמיה ומור ביחד? זה טיפשי, לא? כאילו, איך אפשר גם להיות ביחד וגם להתחרות? האמת, אני לא חושבת שזאת בעיה. תגידי, איך את ככה מדהימה בהכל? תגיד, את רעבה קצת אולי? אני אלך אחרי לרוחה. אחלה, אחלה, שזרק, דרך אגב.